שלום לכם אלופים, החלק הכי חשוב מגיע עכשיו, ההבנה האמיתית. מה שלא מלמדים בשום מקום, תביאו את המחברות, כי אתם ממש רוצים לכתוב את הכל במילים שלכם וכמה שיותר ברור בשפה שלכם. היינו צריכים לעבור את כל המסע הזה רק כדי להבין את הפרק הזה, אז תהיו ממוקדים ויותר פוקוס מלא, כי אנחנו בחותמת. שימו לב ותרשמו ואחרי זה אנחנו נסביר את הכל, כי בלי הסבר ודוגמאות זה לא אפקטיבי. אנחנו רוצים להיות כל כך מקצוענים בניהול עד כדי כך שהמוח שלנו בעצמו יגנב מהטירוף ומהחוכמה שלנו. ניהול העסקה, תחשבו על זה, זה כמו שיש לי עסק, יש לי מוצר טוב, יש לי עובדים טובים, כל טוב, אבל אני לא יודעת לנהל את התקציב. הבא בתור הכי חשוב, זה לא משנה בכלל כמה פעמים אני צודקת, זה משנה מה אני עושה עם זה. אני לא באה למחיר בגישה של אני צודקת, כי אני לא אהיה צודקת גם אם אני אהיה צודקת. זה משנה מה אני עושה עם הסיטואציה, איך אני מנהלת את הסיטואציה עצמה. תוסיפו על זה את כל ההבנה שלנו ותחשבו כמה פעמים שאני כן אהיה צודקת, מה אני עושה עם זה. תכף נסביר את הכל. השלב הבא זה גודל הפוזיציה. גודל הפוזיציה, כמה כסף אני מכניסה במחיר, הוא זה שיקבע האם אני ארוויח לטווח הארוך, האם אני הולכת להתפרנס משוק ההון ולהיות רווחית לטווח הארוך. תכף נשלב את הכל ותזכרו שזה לא צריך בכלל להיות מושלם, זה פשוט צריך להיות מובן. אם יש משהו שהוא לא מובן, אנחנו חוזרים עליו שוב ושוב עד שהוא יהיה מובן. הבנה וידע זה כוח. עכשיו בואו נסביר את הדברים על הגרף ונשלב את הכל ביחד. אוקיי, הגעתי לאזור קצה, הכל מסומן, הכל טוב, יש לי התראות על המחיר. בכוונה לא הורדתי כאן את הסימונים. זאת עסקה שלקחתי ביום שישי ב-17 לאפריל, אתם מוזמנים לראות בעצמכם. ויש לי כאן אזור קצה שבו אני מחכה 805, אני רוצה להיכנס למכירת המחיר בזמן שאני מבינה לכתחילה שהמחיר הזה לא הולך להתרסק, פשוט דוחף בלי סוף מלמטה, אז אני מראש צריכה את ההבנה שזאת לא הולכת להיות עסקת יעד, אלא רק תגובה מהמחיר. והמחיר הגיע אליי, אני יורדת ל5 שניות, וב5 שניות אני רואה את החותמת שלי. עכשיו כשהכל מסומן, אני רוצה להיכנס למחירה, בזמן שהשיקול היחיד שיש לי זה שאם המחיר הולך נגדי, כרגע אני אשפיץ והסטופ שלי מעל השפיץ. האם אני מוכנה לאפשר לעצמי להפסיד $100? אם התשובה היא לא, אני לא נכנסת לעסקה הזאת, ואם התשובה היא כן, אז בוודאי שכן. אז השיקול שלי הוא ממש לא יהיה האם אני צודקת בעסקה, אלא האם זה מה שאני מוכנה להפסיד. ובוא ניתן למחיר לרוץ ב5 שניות. המחיר מתחיל לחזור אליי, אני בודקת שאני עדיין בעסקה הנכונה. אז הידע וההבנה משאירים אותי בעסקה, אבל עד לאן? עד לאן אני לוקחת את המחיר? אם אני לא אסמן הכל לכתחילה, יש לי כאן בלוק של חדשות. יש לזה כנראה יעד מסוים, וזה יהיה המחיר של החדשות. כמעט נפתח המסחר, מתחיל כאן ווליום. ונפתח המסחר. האם קיבלתי סימן שהמחיר הולך לחזור אליי? לא, אני סוחטת אותו עד הסוף, עד הקצה. והגעתי לאזור של החדשות. בואו נסתכל על זה בדקתי, ולא רק שהגענו לבלוק של חדשות, הגענו לאזור זהב הפוך. זאת אומרת שכאן אני יוצאת ולא מסתכלת אחורה. אם לא הייתי מסמנת את הבלוק של החדשות, האם הייתי יכולה להבין מתי לצאת מהעסקה? לא הייתי ממשיכה לסחוט אותה עד שהיא חוזרת עליי כנראה. אז קודם כל הידע והסימונים משאירים אותי בעסקה וגורמים לי להרגיש יותר בנוח עם זה שאני רוצה וצריכה לסחוט את המחיר. עכשיו בוא נגיד שפספסתי את השמיץ, זה עשה את זה מהר, קיבלתי התראה ולא הספקתי להגיע. אני בודקת, אם אני נכנסת כאן למחיר והשפיץ שלי הוא כאן, יש לי כאן 33 נקודות, 32 נקודות, והשיקול היחיד והבלעדי שיהיה לי זה האם אני מוכנה לאבד 33 נקודות מהמחיר. זה לא מעניין אותי לצדוק בעסקה, זה מעניין אותי אם המחיר יחזור אליי כמה כסף הוא ייקח לי. האם אני יכולה לאפשר לעצמי להפסיד $400? אם התשובה היא לא, העסקה הזאת היא לא בשבילי והיא לא מעניינת אותי, כי המחיר הוא לא מעניין אותי, מעניין אותי הארנק שלי והכיס שלי והמשכורת שלי. עכשיו אותה עסקה גודל פוזיציה שונה, אני אל ה-NQ, מוכרת 2 יחידות, זמן שבראש שלי אני יודעת שאסור למחיר לבוא לכאן. והיעד שלי יהיה גם כן ב-640, נר אחד למעלה אני ב-230 מינוס, ועכשיו המחיר הלך נגדי אך ורק 15 נקודות, שזה כלום ושום דבר. מה עובר לי בראש? כשגודל הפוזיציה שלי היא כל כך גדולה, זהו, המחיר הולך עכשיו לחזור עליי ולקחת לי את כל הכסף, אז אני בורחת מהעסקה ורואה את המחיר משתגר בדיוק ליעד. גודל הפוזיציה משפיע ועוקף בסיבוב
את החוכמה שלנו. ברגע שהמחיר הולך נגדנו, אנחנו כבר משנים את כל קו המחשבה שלנו, אנחנו מתחילים לפחד מהכסף ומההפסד, וכל מה שעשינו הלך לפח. עכשיו כאן חזר עליי עוד קצת, 15 נקודות, אבל מה אם הוא חוזר עליי 30 נקודות? וככל שאני אשים פחות כסף על המחיר, הראש שלי יהיה יותר צלול בקבלת ההחלטה אם זה תקין או לא תקין. ולא הכסף ולא הפחד הוא זה שישפיע על ההחלטות שלי בזמן שכבר הכל היה מוכן וחיכיתי למחיר והכל היה לפי התוכנית. ואז אני כבר לא אשאל את עצמי איך יצאתי מהעסקה, ברחתי בגלל הכסף ובסוף המחיר עשה בדיוק בול מה שרציתי וחשבתי שהוא יעשה. אז זה לא מנטליות, זה הבנה פשוטה. אז אני אחזור על זה שוב, זה לא צריך להיות מושלם, זה פשוט צריך להיות מובן. ואני לא תמיד נכנסת בשפיץ, אבל השיקול היחיד שלי זה אם הוא הולך נגדי, כמה כסף אני עלולה לאבד מהחשבון שלי. זה השיקול היחיד והבלעדי. עכשיו בדיוק אותו דוגמה בעסקה שלא הצליחה, הכל עדיין מסומן. ומכרתי כאן 15 יחידות של לוטי. ככל שאני מחכה על המחיר באזור זהב, הכל אצלי מחושב. אני בודקת אם המחיר הולך נגדי, הוא לוקח לי 15 נקודות. אם הוא הולך לטובתי, לאן הוא לפחות ילך בטווח הקצר, מה שנותן לי עד הבלוק הבא שיכול לעצור אותי כאן 80 נקודות. האם זאת עסקה עסקית? לא, אבל אם יש יעד קטן יכול להיות גם יעד גדול, ואת זה אני מגלה תוך כדי העסקה. ואז מתחיל הניהול, והמחיר מתחיל ללכת לטובתי, כי לפחות מצופה ממנו לקבל מכאן תגובה רובוטית. וכאן הוא מתחיל לעצור. ברגע שאני רואה שזה לא תקין, האם אני מחפשת להיות צודקת אחרי שהכל היה מתוכנן ובדקתי הכל? אני מחפשת להיות כאן צודקת? מבחינתי זה לא תקין שהמחיר לא מקבל תגובה מהאזור שבו חיכיתי, לפחות צריך לשבור כאן את הדבר הזה לפחות, ושזה יהיה כמה שיותר מהר. וברגע שזה לא קורה, אני הולכת ל5 שניות, אני רואה אותו מתחיל לשבור כאן בלוקים, קיבל כאן תגובה משבירת המבנה, ואני בחוץ. והמחיר חזר לי לאזור כניסה. לפני שהוא בכלל מגיע לי לסטופ, אני מקבלת את ההחלטה עם דיווח מהעסקה. כי זה כל מה שאני יכולה לעשות, אני לא יכולה לשלוט במחיר, אני יכולה לשלוט רק בעצמי, ואני בוחרת לשלוט רק בעצמי. אז תסמכו עליי, תתמקצעו רק בניהול, כמובן שצריכה להיות הבנה מאחורי זה. ההסתברות לרווחים תהיה כל כך גבוהה אך ורק בעזרת הניהול, וזה לא משנה כמה פעמים אנחנו צודקים, זה משנה מה אנחנו עושים עם זה, וגודל הפוזיציה הכי חשוב, הוא זה שיקבע לחלוטין אם תהיו רווחיים לטווח הארוך. כניסה משפיץ לא חייבת להיות מושלמת, היא פשוט צריכה להיות מובנת. אז ידע והבנה חייב ניהול וקבלת החלטה רציונלית, תוך כדי מה אנחנו רואים באמת, ולא מה שאנחנו מדמיינים. שאנחנו רוצים לראות. לא מעניין אותי אם לקחתי את השוויץ, כמובן שלהשתדל, ההבנה, מעניינת אותי אם המחיר חוזר נגדי, ניהול העסקה עצמו, לאן אני סוחט את המחיר על ידי הסימונים שעשיתי לפני שהמחיר הגיע, וגם כשהוא כבר מתחיל את המהלך ואני בתוך העסקה, לאן הוא צריך להגיע, אם זה ריאלי או אם הוא מתנהג כמו שאני מכירה שהוא מתנהג, ואם המחיר מתחיל לחזור אליי לפני שהוא מגיע לסטופ, אני יוצאת מהעסקה, זה לא פחד. זו חוכמה והבנה מה צריך לקרות ומה לא. וזה גם לא מעניין אותי מה המחיר יעשה, מעניין אותי הארנק שלי בלבד. אם יהיה לכם איזשהו אתגר, זה בסדר גמור, תחזרו על הסרטונים, תחזקו את היתרונות שלכם, תעבדו על האתגרים שלכם, תרשמו הכל, לפרטו, זה ישתלם לכם ביותר. אל תבקשו שזה יהיה יותר קל, תדאגו ותרצו ותעבדו על להיות יותר חזקים. והשיעור הכי חזק שלי משוק ההון, תציבו לעצמכם מטרה להיות מיליונרים, לא בשביל הכסף ולא בשביל המיליוניות. אלא בשביל מה שזה הולך להפוך אתכם כדי להשיג את זה. תציבו לעצמכם מטרה שתיקח אתכם כל כך רחוק, כי הערך הגדול הוא לא מה שתקבלו בסוף גם, אלא הערך האמיתי זה למה אתם הופכים להיות, וזה בלתי מנצח. אוהבת אתכם מאוד, תצליחו בכל הלב והנשמה, למידה, אמונה עצמית, מיומנות, אימונים, תתאמנו כמה שיותר על המחיר, ותפתחו את השפע שמגיע לכם. זה לא הסוף, זוהי רק ההתחלה. אני מאמינה בכם בלב שלם. מי שצריך אותי, אני בוואטסאפ האישי שלי. חיבוק גדול.